שלום לכולם, כאן דותן אילוז, והיום אני רוצה להראות לכם פעולה אחת פשוטה שאתם יכולים לבצע, שעשויה למנוע את כאבי הגב התחתון הכרוניים שלכם. להרבה מאוד אנשים יש נטייה לשבת עם רגליים פסוקות, ובעצם לסובב את מפרק הירך בצורה כזו שמייצרת לחצים בגב התחתון. הכאבים האלה יכולים גם להקרין אל הישבן ואל הרגל, וכל מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לשבת עם רגליים שמקבילות אחת על השנייה. יש כאלה שאפילו כדי לזכור לעשות את זה יכולים גם להצמיד את הברכיים לגמרי. העיקר לא לשבת בצורה כזאת שמייצרת לחץ בגב התחתון. הישיבה הזאת מאוד נהוגה אצל אנשים שעובדים הרבה על המחשב. היא נהוגה אצל אנשים שנוהגים, בזמן נהיגה, כאשר רגל אחת עובדת, הרגל השנייה זרוקה הצידה, ואנחנו בעצם צריכים להביא את הרגליים שיהיו מקבילות אחת לשנייה, או צמודות. גם בעמידה יש לנו נטייה לפתוח את כפות הרגליים לצדדים בצורה כזאת, לפעמים גם ללכת בצורה שהאצבעות פונות החוצה, והדבר הזה מייצר לנו כאבים בגב התחתון. אם תנסו עכשיו להקצין ולפתוח עוד יותר את הרגליים, אתם תתחילו כבר להרגיש כאן לחצים, גם במפרק, גם חלק ירגישו בגב התחתון, וכל מה שאנחנו צריכים זה לסגור את האצבעות פנימה, וטיפה להרחיב את הפיסוק, גם כשאנחנו עומדים, גם כשאנחנו הולכים, ואפשר גם טיפה להעביר משקל לירכיים שלנו, וזה לגמרי יוריד את הכאבים מהגב התחתון.